אני אומר שוב, בוא נחזור טיפה אחורה, לפני שהיה יער, בעצם הנוף כאן, נוף חשוף, עם הרבה הרבה מסלה. אנחנו יודעים שאזור של, אזור הזה של דרום הר חברון, יש פה המון המון מסלה. המסלה שולט פה, וכבר חז"ל אמרו פעם שאין לך טרשים כחברון. כלומר, האזור הזה אזור שמלא מלא טרשים וסלעים, ובין לבין הצליחו ככה למצוא מטליות קרקע ולשתול דברים. ולטעת, והדבר הזה, כמובן, המתקן החקלאי הזה, הראשון שאנחנו פוגשים, הגת, כמובן, המתקן ייצור היין, בעצם מלמד, הדבר הדומם הזה מלמד מה אנשים שחיו פה מעבר לגבעה, בענים, גידלו. עכשיו בעצם בשביל הקצר שנלך עכשיו, נראה פשוט אזור תעשייה של עיירה קטנה, אבל עיירה תלמודית, שמוזכרת גם בתנ״ך, נזכיר בהמשך, מוזכרת גם במקורות חיצוניים, יש לנו ממש תיעוד על ענים, נזכיר בהמשך. ופה שוב עדות דוממת לתעשיית היין. כן, אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים בדרום, דרום יהודה, ויהודה, כל האזור הזה מתברך מאוד מאוד בברכה של יעקב לבניו, אז יהודה קיבל את הברכה על היין. גם היום יש פה גידול יין מאוד גדול, וזו שוב עדות למתקן. שדורכים את הענבים כמובן, פה יש איזשהו בור שיקוע והבור שבו אוספים את התירוש. תזכיר את הפסוק, אוסרי לגפן עירו ולחלב. חכלילי עיניים מיין ולבן שיניים מחלב, אוסרי לגפן עירו לסורקה בני אתונו. אז בעצם ריבוי היין ביהודה. עכשיו מתקן כזה, גת כזאת יש פה ביער ובכל המרחב כאן יש עשרות גתות כאלה, אני אומר עשרות, לא אחת, לא שתיים, יש פה עשרות גתות, חלקם בגודל כזה זה גודל בינוני, חלקם אפילו יותר גדולות מהגודל הזה. זה מעיד ששוב בתקופה הביזנטית, תקופת התלמוד, גידלו פה המון המון ענבים לצורכי יין, אולי גם לצורכי צימוקים, כי כמובן לא היה מקררים וכולי, אבל זה היה אחד מהמתקנים. בשביל שנלך עכשיו עד לחומת ענים, נראה כמה וכמה מתקנים, שזה בעצם המתקן הראשון. זה שביל מאוד מאוד חמוד, אתם תראו, זה שביל שעושים אותו עם קבוצות של גמלאים,